דברים שמאוד מאוד מקוממים אותנו. ראשית, לאורך כל הדרך, אני חייב לציין, היו עיתונאים מוגנים, אבל בסופו של דבר היו גם הרבה כאלה שהשתמשו בשמות כמו המחבל היהודי, יהודי ודאי, היום לכולם ברור שהוא לא מחבל. ואני רוצה לומר עוד דבר אחד, אתמול בצורה חסרת תקדים, פרסמו בשב"כ הודעה שתחושת הבטן שלהם זה שחיים פרלמן הוא רוצח. אמנם אין להם ראיות, הם מודים, אין להם אפשרות להגיש כתב אישום, מודים, אבל לדעתם הוא הרוצח. ואני רוצה לומר לכם, איך כולכם לא זעקתם? איך כולכם לא צעקתם? הרי במדינה דמוקרטית שקורא לעצמה דמוקרטית, תחושות בטן אין להם מקום. לא עוצרים אנשים על תחושות בטן. הבן אדם הזה ישב 30 יום, 30 יום בבתי מעצר, התעללו בו, התנכלו בו על סמך תחושת בטן של מאן דהוא. זה בושה וחרפה, ומישהו כאן צריך לעשות חשבון נפש. ובעניין חשבון נפש, עוד משפט אחרון על בתי המשפט. היו כמה שופטים שבאמת היו הגונים ופעלו לפי הדין והצדק, אבל לצערנו, רובם ככולם של השופטים הלכו לפי החליל של שירות הביטחון הכללי. זה מאוד מאוד מקומם לראות שופטים שרק כאשר השב"כ מגיע אליהם, שופטים ושופטות, הם רואים שב"כ וישר אוטומטית 10 ימים, 7 ימים, 5 ימים. מישהו כאן צריך לעשות חשבון נפש.